מה הכוונה שכינה לא ירדה מתחת ליהוד? מה? ששכינה לא ירדה מתחת ליהוד פרנקס. אין גילוי של קדושה במקומות האלה. יהיו טפחים מרמז על המקומות המטורפים והבתי עבודה זרה. אז הקדוש ברוך הוא אומר, כבודי לאחר לא הייתם. מה הכוונה? שהוא אומר, אני לא מוכן לגלות קדושה במקום הזה. מה? אז זה תורה י' ב' חלק שני. שרבנו אומר, הרי רבנו אומר, שמצד אחד הקדוש ברוך הוא אומר, כבודי לאחר לא הייתם. אבל בד בבד, רבנו אומר, בסדר, אבל הם חיים וקיימים, אז ודאי שמחיות השם מתקיימים שם. אז הוא אומר, שבכל מאמר מלובש בו כבודו, כי מלוא כל הארץ כבודו, ואפילו בעבירות ודברים רעים, חס ושלום, ששם אין כבודו יתברך, בבחינת כבודי אחר לא אתן, ואף על פי שמלוא כל הארץ כבודו, עם כל זה יש גבול כשמגיע למקומות הנעל שלא יצא לשם, בבחינת כבודי אחר לא אתן, וכו' וכו'. אבל אז לכאורה יש פה איזו סתירה, הרי זה ודאי שכל הבריאה מתקיימת מחיות השם, זה ברור. אז הבן אומר, אבל כבודי לאחר לא אתן, שהקדוש ברוך הוא אומר, מתחת לעשרה טפחים אני לא מאיר, אז הוא אומר, אף על פי כן בוודאי גם הם מקבלים חיות ממנו, יתברך. אפילו המקומות המטונפים ובתי עבודה הצרה צריכים גם כן לקבל חיות ממנו, יתברך. אז זה קושייה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מחיה אותם, כבודי לאחר לא אתן. אך דע כי הם מקבלים מבחינת המאמר הסתום. וזה הסוד שדווקא במקומות האלה מאיר סוד הכתר העליון. המאמר הסתום זה סוד הכתר העליון, דווקא האור הרוחני הכי גבוה מאיר במקומות האלה. עכשיו, והבעיה היא לגלות את זה. הצדיקים, המסירות נפש שלהם הייתה תמיד לגלות לעם ישראל את הבחינה של המאמר הסתום מתחת לעשרה טפחים. וזה העניין שנלחם לך. וכל אחד מהצדיקים, רבי שמעון אמר את זה בזוהר, אמר בהי חיבורה הבקן מגלותה, כי פנימיות התורה היא המאמר הסתום. לכן גם בראשית מאמר סתום, נכון? ותיקוני הזוהר זה 70 תיקונים על המילה בראשית. זה ממש בראשית מאמר סתום. ורבנו השלים את כל הבחינה של העיר למקומות האלה. זה כל התורה של רבנו. יש צדיקים שגילו, נגיד, ראשית חוכמה כאלה שלא רואים איך יכול הגילוי של השם גם במקומות האלה. דיברו כאילו הרבה מהעירה, איך הגילוי כאילו אצלם? זה לא חייב להיות הגילוי רק באופן שאנחנו מבינים אותו ומכירים אותו. תשאל, אדם לומד תיקוני הזוהר. מישהו שמתחת לעשרה טפחים יכול לקבל הערה מתיקוני הזוהר? אדם יושב בפאפ, שותה בירה, יכול להבין משהו מתיקוני הזוהר? תלמידי חכמים לא מבינים את התיקוני הזוהר. הכוונה קודם כל שהתורה הזאת קיימת, קודם כל שהיא קיימת, היא כבר מתחילה להעיר. עצם העובדה שירדה לעולם, היא כבר מאירה את האור שלה. אחר כך יש עוד צדיקים, שבמשך הדורות מלבישים לבושים חדשים לתורה הזאת, והלבושים החדשים שמלבישים לתורה הזאת, הם בעצמם מאירים כבר גם בנגלה לנשמות שם. וזה בעצם סיפורי מעשיות. סיפורי מעשיות. שמאירים את השנה של השבעים שנה. כן, זה הסיפור מעשיות. למעשה, זה נעשה בבנייה מסוימת. פעם הזכרנו את זה. רבי שמעון התחיל לגלות את זה. מאיפה הוא קיבל את זה? מרבי עקיבא. כתב ש... איך הלשון שם אומר, שעריני, אומר, סולת מבוררת, אבל הוא אומר את זה בלשון קצת אחרת. הוא אומר, אני הבירור אחרי הבירור של תורת רבי עקיבא. הגמרא אומרת שרבי שמעון אמר את זה. אז רבי שמעון התחיל לגלות את זה, אחר כך באו עוד צדיקים, רואים שמרבי שמעון עד הארי היה הסתרה גדולה. היו צדיקים שידעו את הקבלה ואת הפנימיות, אבל בהסתרה מאוד גדולה. אז ההכנה לארי היה הרמק שהוא התחיל לגלות, והארי כבר גילה גילוי גדול, אבל עדיין זה כבר עוד המשכה גדולה מאוד. הארי עדיין, בנסתר זה כבר מתקן עולמות שלמים, אבל בנגלה עדיין אנחנו לא רואים את זה. באו התלמידים במשך הדורות, אמרנו, לקח 150 שנה עד תקופת הרמח"ל והבעל שם טוב, שהם, כל אחד מבחינתו, עשה הלבשה גדולה מאוד לפנימיות התורה. כן, אז עכשיו, כן.
התלמידי הבעל שם טוב, וגם אלה שהמשיכו בדרך של הרמח"ל, הם ממשיכים לגלות את זה עוד ועוד. והכל זה לעשות הלבשות. הלבשות, יש הבנה, פירושים ששווים לכל נפש, להוריד אותם לכל נפש. וזה מה שרבנו עשה שלמות בדבר הזה, להוריד עצות ודעת והדרכה עד עד סוף כל הדורות. קודמים זה לא צריך כאילו להתגלות את זה. הנשא הזאת, בדורות הקודמים... לא, לא הייתה צריכה, רבי נתן כתב את זה, בלי קודם הלכות. הנשמות לא היו צריכים את זה. הנשמות היו יכולות להגיע לתיקון שלהם בלי זה. עכשיו, מכיוון שהקדוש ברוך הוא מקדים תרופה למכה, ידוע שיהיה ירידות כאלה גדולות, אז הוא יקדים את זה בהכנת התורה הזאת. נשמות.